ערב טוב, הורים יקרים. אנו לפניכם עומדים נרגשים, ממש לא מאמינים. איך חלפה עברה שנת הלימודים. אני וכל חבר'ה לים עושים, לקחנו את האוטו, הבנות בשם, כשלחוף נגיע נוציא את הגשם, שוב אנחנו מתגשים, רוקדים על הגלים, ננבע עוד הגדול, זהירות רק לא ליפול, מחוף בת ימה, הרצליה, זה רק אני והגשת שלי. מחכים במים שיעבור הגל, אם הוא לא גבוה אז לא זזים בכלל, רוח מנשבת והים גועש, רק לזה חיכינו, אפשר להתגלש, שוב אנחנו מתגשרים, רוכבים על הגלים, בפעם גדול, בזהירות רק לא ליפול, מחוף בת ימה, הרצליה, זה רק אני והגשת שלי, רק אני והגשת שלי. יש לי חבר, חום כמו שוקולד, שאני עצובה, הוא תמיד כזה נחמד, נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אחר כזה חבר איך אפשר לוותר. יש לי חברה עם עיניים כחולות, שלה אני מספרת את כל הסודות, נכון שהיא ממני לגמרי אחר, אבל היא חברה כזאת נהדרת. שיש המון חברים בכל מיני צבעים, כתומים כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים. יש לי חבר ג'ינג'ים נמשים, איתו הכי כיף לעשות חיים, אז נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אחר כזה חבר איך אפשר לוותר. יש לי חברה שוריים קטנים, שתינו מגדלות גבור חתולים, נכון שהיא ממני לגמרי שונה, אבל היא חברה כזאת נפלאה. איזה כיף שיש המון חברים בכל מיני צבעים, כתומים כתומים, שחורים ולבנים, איזה כיף שיש כאלה חברים, איזה כיף שיש כאלה חברים, איזה כיף שיש כאלה חברים. כשאני מביט למעלה, משתלט עליי כישוף, והרוח מספרת שאני יכול לעוף, להניף את הידיים, לעצור את השעון, להלביש את